שלום תלמידי איזי ווי, אנחנו בשאלה 15 פרק עמודי ראשון במועד יולי 2014. נאמר לנו ש-ABCD הוא ריבוע, זה אומר שכל צלעותיו שוות לאחת. VE נמצאת על המשך האלכסון, כלומר כל זה קו ישר אחד. מהו גודל השטח הכהה? אז אנחנו יודעים שבשביל לחשב שטח אנחנו צריכים בסיס כפול גובה. כיוון שזה משולש כהה זווית, הזווית הזאת גדולה מ-90 מעלות, הגובה עובר מחוץ למשולש, ואכן מסומן לנו. כלומר, A נקרא לזה O. AO. עכשיו, ידוע לנו כבר הבסיס, אנחנו רק צריכים לגלות כמה הגובה. אם נסתכל על הריבוע הזה, המשכתי כאן את הקו, אנחנו רואים שיש לנו ארבעה משולשים שאנחנו יודעים עליהם דברים. אחד, האלכסונים מונחים, ולכן יש 90 מעלות. שתיים, האלכסונים חוצים זה את זה, ושווים זה לזה. כלומר, יש לנו פה משולש כסף. אנחנו יודעים שכדי להגיע מצלע, או מאחד הצלעות שאינן היתר אל היתר, כלומר מהניצב ליתר, אנחנו מכפילים פי שורש 2. אז כדי לחזור אחורנית, אנחנו נחלק פי שורש 2. כלומר, הצלע X היא 1 חלקי שורש 2. יש לנו בסיס, יש לנו גובה, אנחנו צריכים להכפיל ביניהם ולחלק ב-2. בסיס כפול גובה חלקי 2 נותן לנו את השטח של כל משולש. אז 1 כפול 1 חלקי שורש 2 חלקי 2. במקום לרשום חלקי 2, אני אוהב לכתוב כפול חצי, כי אם אני מחלק בשבר אני יכול גם להכפיל בהופכי, מחליף מקומות ואני הופך את זה מחילוק לכפל, כלומר כפול 1 חלקי 2. אז בעצם יש לי 1 חלקי 2 שורש 2. למדתם בשיעור הראשון שכדי להעלים שורש במכנה, כי אין לי כאן אף תשובה כזו, אני יכול להכפיל את כל השבר במונה ומכנה זהים שכוללים את אותו השבר, את אותו השורש. הרי אם אני מכפיל בשתיים, שורש 2 חלקי שורש 2, זה כמו להכפיל ב-1, וכל מספר כפול 1 הוא עצמו. אז בואו נסדר את זה. 1 כפול שורש 2 חלקי 2 כפול שורש 2 כפול שורש 2. זה בעצם שורש 2 חלקי 2 כפול שורש 2 זה 2. 2 כפול 2 זה 4, שזו תשובה מספר 4.